שלום וברוכים הבאים. אני מצרף לכם בקישור של הקורס את הדף הזה, את הכלי הזה שנקרא MG Prompt Tool. ניתן לכם הסבר לגביו ואתם תוכלו להשתמש בו כרצונכם. אז ככה, זה הדף שהוא נפתח. אני רוצה לתת לכם הסבר. קודם כל, זה מה שאתם רואים בפעם הראשונה. וכל הכלים שיש פה זה כלים שנותנים לכם הסבר ואיך אתם יוצרים את הכלי שלכם, איך אתם יוצרים את הפרומפט. אז זה סטייל, תאורה, מצלמה, ארטיסט, קולורס וכן הלאה וכן הלאה. כל אחד שאתם פותחים פה, אתם מקבלים סוג מסוים שאתם יכולים לבחור, למשל אנטימטר, בחרתי, התווסף. המספרים פה זה הגודל שלו ביחס לשאר. אוקיי? למשל, אם נשים פה מקסימום, אז יותר יותר מזה מאשר מפרמטרים אחרים כמו תאורה. אוקיי? אני לא יכול לעשות יותר מזה. אם אני אעשה 5 ו-5, אז זה ייתן לי שווה בשווה. מה שבחרנו פה, כל מה שנבחר ברמה 5. אם אני בוחר פחות, אז ייתן לי יותר ממה שברמה יותר גבוהה, פחות מהרמה הזאת. אז continue ו... quality נבחר פה default. גודל הולכים לאספקט רשיו, 1:1 זה הסטנדרטי, וquality אמרנו default, ופה אתם רושמים את הסוג של מה שאתם רוצים. אני רוצה לרשום פוקימון, אז זה פוקימון בסגנון שבחרתי, תאורה, יחס, עומק שדה, פול פוקוס וכן הלאה. ופה בשורה הזאת היא מופיעה כל מה שבחרנו. את השם של התמונה, פוקימון, והסגנון, תאורה, ואספקט רשיו זה יחס של התמונה. לוחצים פה, קופי פרומפט, הולכים למידג'רני שלנו, הולכים לשרת שלנו שאנחנו פתחנו, במקרה הזה זה שלי אריאל, הולכים פה לשורת פקודות, ופייסט, אנטר, ואז כל מה שבחרנו בכלי הזה, הזנו אותו לפה, ואנחנו גם נקבל תוצאה. דענו בעצם, יצאנו פוקימון, שמנו לב שזה 0, אז הוא כמעט לא נראה. אם אני אשנה פה למשל, בשורה הזאת, פוקימון 5, ושאר הדברים אני אוריד אותם ל-3, 3.5 וכן הלאה, חצי אנטר, אתם יודעים מה יקרה? אנחנו נראה את פוקימון. כרגע אנחנו לא רואים את פוקימון כי אין לו מקום. אנחנו שיתרנו אותו על 0. וכל מה שרשמנו פה, שאר הדברים, פרמטרים נוספים, הוא כן נתן לנו את זה. בבקשה. הנה פוקימון, כמו שרצינו. אתם יכולים לבחור בתמונה הזאת, לפרסם אותה. אני אוהב את התמונה הזאת מאוד. אז אני בוחר ב-1, 2, 3, use 3. זה upscale. הוא הופך את זה לתמונה גדולה יותר. יכולים לשמור אותה במחשב לאחר מכן, ולפרסם אותה איכן שאתם רוצים, רשתות חברתיות, אינסטגרם, וכן הלאה. עד כאן, הכלי המדהים שנקרא Midjourney Prompt Helper. נתראה בשיעור הבא.